אז כמו שאמרה ג'ודי, שמי הילה גרסטל, ולפני תפקידי הנוכחי הייתי שופטת, וקמתי את בית המשפט המחוזי מרכז לוד, והייתי נשיאה שלו במשך כמעט 7 שנים. ולמעשה התבקשתי לבוא לספר לכם קצת מחיי, כשמבחינתי אני פתוחה לכל שאלה, לא בטוח שאני אענה על כל שאלה, אבל אני פתוחה לכל שאלה, גם לגבי תפקידי הנוכחי וגם לגבי תפקידי הקודם. נראה לי שכסטודנטים למשפטים יעניין אתכם יותר תפקידי הקודם, ולכן אני אתחיל בכך. כמה מכם ביקרו בבתי משפט? יותר מ4 פעמים. אוקיי. אז אתם מכירים את בתי המשפט, ואתם נתקלתם, רגע שנייה, עוד שאלה אחת, כמה מכם ביקרו, מאלה שביקרו מעבר ל4 פעמים, ביקרו לא בעניינים אישיים שלהם, אלא כסטודנטים או אוקיי. בדרך כלל ניתן לומר, לדעתי, ותתקנו אותי אם אני טועה, שגם אלה שלא ביקרו בבתי המשפט, לא פעם ובטח לא 4 פעמים, יש להם דעה מאוד מאוד ברורה על מערכת המשפט. מתוך חוסר היכרות, אבל דעה מאוד ברורה ונחרצת. אלא אם כן אתם חושבים שאני טועה. אני לא טועה. הדעה מתעצבת באיזו דרך? היא מתעצבת לא מתוך ידע אישי, מתוך התקשורת בדיוק. עכשיו, התקשורת מסקרת את בתי המשפט, את מערכת המשפט, בצורה שאני לא יכולה לומר אם היא חיובית או שלילית. זה לא המטרה שלי לומר כרגע אם היא חיובית או שלילית. ואני מניחה שלפעמים היא חיובית ולפעמים היא שלילית, אבל היא בעיקר דרך עיני הכתב שמסקר, שזה מאוד אנושי. כל אחד מאיתנו שמתאר סיטואציה, מכניס את ההתייחסות המודעת או הלא מודעת שלו, זה אגב נכון גם לגבי עדים, ואם נרחיב על זה אחר כך נוכל להתייחס לזה. את הדעות שלו, את העמדה שלו. אם מסקרים בעל שהיכה את אשתו, אז יכולה להיות התייחסות איזה פסק דין מקל ניתן, בגלל שהכתב יש לו תחושה שיש הקלה בעונשים, או איזה פסק דין מחמיר, בגלל שהגישה של אותו אדם שמסקר היא גישה שונה. עכשיו, אני לא, זה לא בא בעין ביקורתית מה שאני אומרת, אבל המשמעות של זה והתוצאה של זה היא שבעצם הציבור במדינה רואה את בתי המשפט דרך עיניים, בעצם דרך סוג של תיווך, דרך עיניים של מישהו אחר. וכשאני מרצה לקהלים שלא מרבים לבקר בבתי המשפט, יש להם דעה, ובדרך כלל הדעה היא שלילית מאוד על בתי המשפט. כי מטבע הדברים, כשזה מובא לידיעת קהל הקוראים או הצופים, זה מובא בסוג של ביקורת לצד כזה או לצד אחר. ואז אני חוזרת פנימה לתוך העולם שחייתי בו 24 שנים, ואני מסתכלת, ואני אומרת, בעצם יש מאות שופטים שעושים את עבודתם בנאמנות, בחריצות, באכפתיות, במצפוניות, ונתקלים בכל כך הרבה קשיים ודילמות במהלך העבודה שלהם, והסוג הזה של הקושי לא מגיע החוצה בכלל. כי כמו שאמרתי בפגישה המקדימה שהייתה לי כאן עם המנהלים שלכם, שהרבה יותר קל לשבת ביום שישי בסלון עם חברים ולמתוח ביקורת על הכרעה כזאת או אחרת של בתי המשפט, מאשר להיות זה שמכריע.
להיות זה שרואה את האנשים שעומדים לפניו, את המורכבות האנושית, ואני לא מדברת דווקא על המורכבות המשפטית, כי הדוגמאות שאני אתן לכם הן דווקא חלקן מורכבות משפטית, אבל הקושי הוא דווקא בתיקים שהמורכבות המשפטית היא פחות גדולה, אבל מורכבות האנושית היא הרבה יותר גדולה. ואת הפן הזה אני רוצה ככה קצת לשתף אתכם. העובדה שכשופט אתה נמצא יום יום ומתמודד עם דילמות קשות, אנושיות, חלקן מוסריות. השאלה של מוסר היא גם שאלה מורכבת. ואיך אתה מתמודד? ואיך אתה מכריע? ואיך אתה הולך לישון עם התוצאה שהגעת אליה? ואיך אתה קם בבוקר עם התוצאה? ואיך אחר כך בעצם יושבים אנשים ביום שישי בערב ואומרים, הוא היה צריך להכריע ככה, הוא היה צריך להכריע ככה. עכשיו שלא תיתו, גם אני חוטאת בזה, בתחומים אחרים. אם אני רואה תחום של בריאות שצריך היה לעשות ככה, לדעתי, או היה צריך לעשות ככה, אני גם, כולנו בני אדם וכולנו חוטאים בזה. אבל מאחר שאתם סטודנטים למשפטים, אז אני רוצה לשתף אתכם קצת במורכבות של התפקיד של השופט והדילמות הקשות שהוא מתמודד. אני אתן לכם כמה דוגמאות, כי הזמן שלנו קצר, אבל זה רק חלק קטן מההתמודדות של השופט בחיי היומיום. אז אני אתחיל בדוגמה שאני יכולה לומר לכם שהדירה שינה מעיניי כשופטת. ואולי גם תדיר את שינה מעיניכם היום. זוג צעיר קנה דירה בחולון, דירה קטנה. ובאיזשהו שלב נולדו ילדים, והוא רצה לשפר את תנאי הדיור שלו, ומצא זוג צעיר, יותר צעיר ממנו, שיקנה את הדירה בחולון. דירה קטנה, דירת שיקון. וסוכם הכל. אגב, דיני חוזים למדתם? והייתה משכנתה על הדירה, היה צריך להסיר את המשכנתה, להביא אישורי עירייה, אישור מס שבח, נישואים מקרקעין. ובעצם היה סיכום כדי שהכל יסתדר והמנגנון יהיה תקין, שהקונים, שגם הם לקחו משכנתה, לוקחים את המשכנתה, אבל הכסף לא עובר באותו שלב למוכרים, אלא מופקד בידי הנאמנות של עורכת הדין שייצגה את שני הצדדים. בעסקה של דירות מיד שנייה אין בעיה שעורך דין אחד ייצג את שני הצדדים. וביום מסוים ייפגשו כולם אצל עורכת הדין. המוכרים ימציאו את האישור על סילוק המשכנתה, את אישורי העירייה, את המפתח, והקונים יביאו את זאת אומרת, בעצם יביאו את עצמם, יקבלו את המפתח, והעורכת הדין תוכל לשחרר את הכסף למוכרים. הכל הלך כמו שתוכנן. המוכרים עשו את כל מה שהוטל עליהם, הם הסירו את המשכנתה, הביאו אישורי העירייה, התייצבו ביום המיועד במשרדה של עורכת הדין, הקונים עשו את כל המוטל עליהם, גם העון העצמי שלהם, כי אי אפשר לקחת משכנתה בלי אחוז מסוים של עון עצמי, גם העון העצמי וגם המשכנתה, והתייצבו ביום המיועד באותה כתובת בחולון שהם היו צריכים להיפגש אצל עורכת הדין. ואז התברר שעורכת הדין ברחה לחול עם הכסף. אז לפני שאני שואלת אתכם מה דעתכם, אני ממפה לכם את הסיטואציה. יש פה שני צדדים שמילאו ב-100% את החוזים שלהם. המוכרים עשו את כל מה שנדרש מהם, הקונים עשו את כל מה שנדרש מהם. מה עושים? מי האמיץ הראשון? סליחה. האם להעביר את הדירה או לא להעביר את הדירה? כן. זאת אומרת, האם צריך לתת לקונים את הדירה או למוכרים את הדירה, שהמשמעות היא כזאת. אם המוכרים נשארים בדירה,
הקונים נשארים בלי הדירה ובלי הכסף. אם הקונים מקבלים את הדירה, המוכרים נשארים בלי הדירה ובלי הכסף. כן. חצי, רגע, שנייה. אנחנו נתעכב לרגע על המשפט שלמה פה. אי אפשר. נקודת המוצא היא ש... אז נקודת המוצא היא שאין חצי חצי, וזה בדיוק, את נגעת, אני מיד אתן לך להתייחס. אין משפט שלמה. אין. אי אפשר חצי חצי. הם גם לא יכולים לגור יחד באותה דירה, כי באחת ההרצאות אמרו לי, אז יגורו יחד באותה דירה. הם לא יכולים. וכשהשופט בא, אחרי שהוא שומע את כל התיק, שנייה, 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 תכף. אחרי, מיד אני אתן לכם להתייחס. אחרי שהוא שומע את כל התיק, הוא חייב להכריע. אין לו אופציה, הוא חייב להכריע, הוא חייב להוריד את הסכין. כן, בבקשה. אין משפט שלמה, אבל אני חושב, מצד שהביא את עורך הדין ושילם, הם נסו למזער את הנזק. חצי, הם ייצאו בתוצאות וחצי, הם ייצאו בהוצאות, והם ייכנסו לדירה. התשובה... לא, לא ייכנסו ביחד. לא, מה שהוא אומר זה ש... חצי חצי, לעניין הזה של החצי חצי אמרתי שזו תוצאה שמבחינה משפטית היא בלתי אפשרית. זאת אומרת, וכאן, מבחינה משפטית כשהשופט יושב וכותב את פסק הדין, אחרי שהוא שמע את כל העדים וראה את כל הראיות, הוא לא יכול לקבוע חצי חצי. הוא צריך להכריע אם הקונים מקבלים הכל או המוכרים מקבלים הכל. וזה מה שאתה מציע, זה בעצם... משפט שלמה משוכלל, מודרני, זה בלתי אפשרי. כן. לא, זה לא אותה סיטואציה. ככל שאני יודעת מה שהיה עם ריכטר, זה שמכרו פעמיים את אותו, אנחנו נתייחס לזה אחר כך. מכרו נכס שלו שלו. זה לא שעורך הדין ברח עם הכסף. אם אני זוכרת נכון, היה ריכטר, היה להם בית בהר סוף, היה להם איזשהו סוג של נאמן שמכר את הנכס שלהם. אבל זה לא מצב ששני צדדים שווים. הוא לא ברח בארץ. לא, הוא לא ברח. כן, תכף, תכף, שנייה, כן. אז אתה מציע לי כשופטת לכתוב המקרה הוא מקרה מצער, ולכן הקונים, אני צריכה להכריע את מי, למי אני נותנת את הדירה, והאחרים שתבינו שהקונים, הקונים משלמים כבר עבור המשכנתא, הם משלמים כל חודש משכנתא כדי לממן את זה, והם יישארו בלי כלום. אוקיי, כן, הרגע את כבר הערת, מהצד הזה אני אחזור אלייך, כן. היית נותנת לקונים. למה? כי הם שילמו את הכסף. הכסף אמנם היה אצל הנאמנות של עורך הדין שהייתה מטעם שני הצדדים, אבל עדיין הם שילמו את הכסף, ויחד עם זאת הייתי ממליצה לתבוע את עורך הדין בחו"ל, לחפש את הערך שהוא בחו"ל ולתבוע אותה. על החזר של כסף, אני לא יודע, אולי זה נראה תמיד. זה נכון שהקונים שילמו את הכסף, אבל כמו שאמרתי, המוכרים לא קיבלו שקל. כן, שנייה. אני אפשר כסף שלך בחשבון נאמנות, בחשבון נאמנות יש לו כללים משלו, ואולי אפשר להגיד שם אחריות על הבנק, שלא יסב את הכללים שלו בחשבון נאמנות. ההערה היא הערה מצוינת, אבל היא לא רלוונטית להכרעה של השופט, כי, וכאן זה כלל מאוד חשוב להבנה של ניהול ההליך המשפטי. בהליך המשפטי שהיה בפניי, בעצם ההכרעה, היו לי שני צדדים, מצד אחד המוכרים, מצד שני הקונים. זה מה שהיה בפניי. עכשיו, כששופט בא להכריע בתיק, וזה שיעור מבחינה משפטית כרגע, הוא לא יכול להתייחס לשום גורם לבר התיק הזה. הוא חייב להכריע בין שני הצדדים שנמצאים לפניו. עכשיו, הבנק לא נמצא, ובנק ישראל לא נמצא, והפיקוח על הבנקים לא נמצא. אגב, סליחה? לא הייתה טענה כזאת, ואגב, זה היה בתקופה
שהרגולציה על הבנקים הייתה הרבה, אגב, חלק גדול מהרגולציה העכשווית בתחום הביטוח ובתחום הבנקאות, זה תוצאה של הליכים משפטיים שהיו, שהתברר שאין להם פתרון. אגב, אני פותחת כאן סוגריים, זה אחד התיקים המכוננים בחיי, מפני שמהרגע שאני ראיתי את המקרה הזה, ואילך, ועד היום, ואני מציעה לכם גם כסטודנטים, אם אתם נתקלים בזה, ובטח כעורכי דין, לעולם לא להסכים שיהיה נאמן אחד. לעולם לא להסכים שיהיה עורך דין אחד שהוא נאמן. כי אם יש שניים, אז אני לא אומרת שזה סוגר באופן הרמטי, אבל זה בהחלט מקטין בצורה משמעותית את הסיכוי, את הסיכון שיקרה דבר כזה. כשאנחנו מסתכלים עכשיו על השנים האחרונות, על ההיסטוריה של עורכי דין שגונבים כספי לקוחות, זה, ויש היום יותר ממה שהיה, אז לדעתי אני, זה היה מקרה הראשון שנתקלתי בו, אבל היום יש הרבה יותר. זה תמיד כשיש נאמן אחד, יש נאמן אחד, זה יכול לבוא, זה יכול להתחיל מקטע של מישהו שנקלע לאיזושהי מצוקה ואומר אני אקח קצת מכספי הנאמנות ואחר כך אני אחזיר, ואז הוא נקלע לקושי יותר גדול. לעולם אל תסכימו לנאמנות של נאמן אחד. וזה היה נמנע, אבל אנחנו, זה לא נמנע, דברים שנמנעים לא מגיעים אליי, לא הגיעו אליי כשופטת, כן. זה הנחה שלא הייתה בעובדות שנתתי לך. אמרתי שהיא עורכת דין של שני הצדדים, אבל הכיוון שלך נכון? הכיוון נכון. לא. שני הצדדים בחרו את עורכת הדין, שני הצדדים בחרו את עורכת הדין בהסכמה. כן. אבל זה נכון גם לגבי המוכר. אוקיי. זהו? כן? לא, אני אומרת, בעיה. בעיה. אני חושב שמבחינה משפטית, זה ברור, המוכר יש לו חוק בדירה, הכסף לא עבר אליו, לא השתכלה לו אישום, אז יש בעיה לזוג שקנה את הדירה, אין מה לעשות. טוב. עכשיו, מה עשיתי? אוקיי. אז ככה, קודם כל, לא ישנתי לילות. זה אני יכולה לומר לכם בכנות ובהגינות, כי לראות לנגד העיניים שני צדדים ששניהם צודקים. שני צדדים צודקים. אני פותחת פה סוגריים, יש פעמים רבות שבהם יש צד שיותר צודק או פחות צודק, שזה ככה לגבול. יש פעמים שיש צד, וגם השאלה מה זה צודק, כי לעתים צדק לצד אחד היא עשיית אי צדק גדול לצד שני, ובמקרה הזה אגב, אם אני, זה מקרה שקל ליישם אותו ולהגיד, אם אני עושה צדק עם המוכרים מהשיקול שאתה העלית, או עם הקונים משיקול שמישהו אחר העלה, אין ספק שזה אי צדק מוחלט לצד השני, זה חד משמעי וברור, מפני שאצלי היו שני צדדים צודקים. כן, עוד הערה לפני פתרון אחידה. נכון, זה אמירה, וזאת אמירה מאוד חזקה. כן, אני רואה שזה בוער בעצמותיך, כן. אני היום עוזר לכבוד השופטת של לוי קמין וייז בפתח תקווה. לפעמים בדילמות קורות כאלה, בחזרה לרעיון שאמרו בהתחלה, היא מבקשת את הסכמת שני הצדדים לפסוק על דרך הפשרה. אז בדיוק. 79א, אוקיי. אז ההערה הזאת מצוינת והיא מתחברת לזה, להמשך התרחיש. אחרי שלא ישנתי לילות ועשיתי ניסיונות חוזרים ונשנים וחוזרים ונשנים להביא אותם להסכמה, בדיוק ברוח מה שאמרת,
ונכשלתי כישלון חרוץ. עכשיו אני יכולה להבין גם למה נכשלתי, כל צד כל כך מרגיש צודק. וזה אחת הבעיות בבתי המשפט. אני מספרת לכם את הסיפור, ועל הדרך אני נותנת לכם את התובנות מהעשייה השיפוטית. אנשים מגיעים לבתי המשפט, ואני לא מדברת על רמאים אמיתיים, על רמאים, כי יש כאלה רמאים, אבל אנשים שבאים לבתי המשפט בהליכים אזרחיים, הם משוכנעים בצדקתם. הם משוכנעים בצדקתם, ולא יכולים לעלות על דעתם בכלל שהשופט יראה את זה בצורה שונה. זה נכון ברוב התיקים, זה בוודאי ובוודאי נכון בתיק הזה, כי באמת יש שם שני צדדים צודקים. ולכן אומר לעצמו המוכר, אני לא יכול להתפשר. זה כל החיים שלי, זה בדיוק מה שאמר פה הבחור. אני, זה דירה קטנה, ולכן גם הדגשתי את הנתונים. זה לא הרסוף שמשפחת ריכטר יהיה להם יותר, הבית בהרסוף יותר מיליונים או פחות מיליונים. זה לא דרמטי, אף אחד לא רוצה לוותר על זה ולא צריך לוותר על זה, אבל זה לא דרמטי לחיים שלהם. וכאן זה דרמטי לחיים שלהם. דירה לזוג צעיר, זה הרכוש היחיד שיש, זה העתיד הכלכלי, זה משהו שאתה לא יכול לוותר, וכשאתה מרגיש צודק, אתה אומר, לא יכול להיות שהשופט לא יראה את זה שאני צודק. וזה נכון גם לגבי הקונים שכבר משלמים את המשכנתא. ולכן לא הצלחתי, ולמרות שהיה לי שם, של שופטת שעושה פשרות, לא הצלחתי, נכשלתי. לא נכשלתי, כי את חשבת על זה כל כך הרבה. לא, נכשלתי בתוצאה, אבל... ואז נאלצתי בעצם לשבת ולכתוב את פסק הדין. וברגע שישבתי וכתבתי פסק הדין, הייתי צריכה להכריע משפטית. להכריע משפטית, המשמעות היא, וכאן מישהו דיבר, ועכשיו מסמס, על ה... אתה משדר שידור ישיר לאומה. אוקיי. אני לא מאמינה שאתה מקשיב ומסמס, אתה יודע, אנחנו אנשים, חושבות של הגברים, אין חלוקת קשב. לא... לא יצא, יפה. אוקיי. ואז, לא, אבל דווקא רציתי להתחבר לדברים שאתה אמרת. בעצם מה שהייתי צריכה כדי להכריע נכון משפטית זה לברר אם אני יכולה לראות מתוך התשתית העובדתית שהונחה לפניי מי, של מי הייתה אותה עורכת דין נאמנה. של מי הייתה נאמנה. אם היא הייתה נאמנה של המוכר, אז בעצם הקונה צריך לזכות בתיק. אם היא הייתה נאמנה של הקונה, אז המוכר צריך לזכות, כי בעצם אם היא נאמנה עבורו, היא כאילו... כמה זמן עוד הסיוט הזה אמור להימשך? אני היית אומר, הייתי באה כמו גלית גוטמן. תודה, זהו. לא הכינו אותי לזה. ואז קבעתי את מה שקבעתי. כן, אבל זה רק מלכתחילה שזה שני הצדדים כאילו הוא בחור. כן, אבל מתו, וכאן הייתי צריכה לחלץ. שני הצדדים בחרו אותה כעורכת דין שתייצג אותם. אבל היה צריך לחלץ עבור מי הנאמנות הייתה. האם הנאמנות הייתה עבור הקונים או שהייתה עבור המוכרים. ועל סמך העובדות שהיו בפניי, קבעתי שהייתה עבור המוכרים. ברגע שהיא הייתה עבור המוכרים, בעצם הקונים היו צריכים לזכות בדירה. והם, זה היה פסק הדין שנתתי, ואני אומרת, בכאב לב גדול. אבל יש לזה סוף אחר, זה לא סוף הסיפור, היה טוויסט בעלילה. לך? לא, אני חושבת שתפסו אותה, אבל דעתי נכנסה לכלא, אבל בלי הכסף, זה לא עוזר. זאת אומרת, גם אם היא חוזרת, השאלה היא איפה הכסף, לא איפה היא. ולא היו לה נכסים, לא, לפי מה שהבנתי, הכל היה רשום על ההורים שלה. זה לא היה... אז יתבעו את ההורים, למה לא? לתבוע מזונות כן יכולים לתבוע סבא וסבתא שאין כסף, את זה אפשר? זה לא היה עוזר בכל מקרה באותו שלב, וזה גם מאוד רחוק, מפני שאם אין לה רכוש שלה כדי לתבוע את ההורים, דווקא המזונות זה לא דוגמה טובה, כי זה נושא מסוים, בתחום משפטי מסוים. אבל הם הגיעו לבית משפט עליון כמובן, ובבית המשפט העליון
הם הסכימו לפשרה שאני הצעתי להם בבית המשפט המחוזי, וסיימו את זה בפשרה. עכשיו תשאלו אותי למה בבית המשפט העליון הם הסכימו. חלוקה מסוימת של, אני לא זוכרת את האחוזים המדויקים. כן, בדיוק, לעשות חלוקה מסוימת כספית. אני חושבת שזה היה 70-30 או 65-30, אני לא זוכרת את הפרטים. כל אחד הפסיד, אבל אף אחד לא הפסיד את הכל. עכשיו תשאלו אותי למה הם הסכימו בבית המשפט העליון ולא הסכימו אצלי. בדיוק בגלל הסיבה שכשהם נמצאים בערכאה הדיונית, בערכאה הראשונה, כל אחד בטוח שהוא זוכה. ב-100%, לא יכול להיות שלא. ואחרי שזה כבר הוכרע, אז זה שהפסיד בוודאי מוכן לפשרה, מפני שהוא כבר יודע שכל שקל שהוא יציל מהסיטואציה הזאת, זה יהיה רווח, כי המצב שלו כרגע הכי גרוע. וזה שזכה, מבין מה המשמעות של הפסד, ומוכן, שווה לו לקנות את הסיכון בזה שהוא יפסיד את הכל, ולשלם, להפסיד קצת ולא להפסיד את הכל. בית המשפט, אחרי בית המשפט העליון אין כלום כבר. וזה הכוח הגדול של בית המשפט העליון. אני לא נכחתי בדיונים, אבל המחשבה הייתה בדיוק אותה מחשבה שאני באתי בפניהם ואמרתי להם. ואני חייבת להגיד לכם שאחד מעורכי הדין בא אליי לאולם אחרי זה להגיד לי, כי התיק הזה באמת עלה לי בבריאות, התחושה שנמצאים אנשים שהם צודקים לגמרי, ואתה במחי קולמוס, היום זה במחי מקלדת, אבל במחי קולמוס אתה בעצם חורץ את גורלם. כשרוב עורכי הדין, לא, בטח לא הסטודנטים, לא מבינים את המשמעות של חריצת גורל. כשאומרים, אדם הלך לכלא, אז אומרים, דיני נפשות חריצת גורל. אבל גם זה סוג של חריצת גורל. וחריצת גורל כזאת בעיניי היא קשה. ובבית המשפט העליון, קודם כל, כמו שאמרתי, אחרי זה אין כלום. זאת אומרת, אפשר לבקש דיון נוסף, אבל ההבנה היא שאתה עלול לאבד הכל, ואין לך כבר ערכאת ערעור אחרי זה, ולכן שם הנכונות. אגב, אני ראיתי את זה כשופטת מחוזית, כשישבתי בערעורים על השלום, שיש ערעור אחד בזכות, סדרי דין למד, סדר דין אזרחי, למדתם, איזה כיף. וכשבאים למחוזי, הנכונות להגיע להסכמות ולפשרות הרבה יותר גדולה מאשר בשלום, כי בשלום באמת יש כל אחד בטוח שהוא יזכה, ובמחוזי כבר אחד הפסיד ואחד זכה, או הפסיד חלק וזכה חלק, ואז הנכונות במחוזי להגיע להסכמות היא הרבה יותר גדולה. ולגבי ההערה שלך, ש-79א, אם למדתם, זה פסיקה על דרך הפשרה. בשביל זה צריך הסכמה של שני הצדדים. ובהיעדר הסכמה אין לך ברירה אלא לחרוץ, ולחרוץ כאן זה מאוד מאוד כואב. עכשיו, כן, בבקשה. לא, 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 הנכסים היו של ההורים מלכתחילה, לא היה על שמה אף נכס, זה לא שהבריחה. והשלב שאת מציעה, אם הוא שלב של אחרי, קודם צריך להכריע בתיק הזה, ומי שהפסיד יכול לתבוע אותה, אני מניחה גם שהם תבעו אותה, ואולי גם תבעו את ההורים שלה, אני לא יודעת, אבל זה לא פותר את המחלוקת שעמדה בפניי, ושבה אני הייתי צריכה להכריע. מאיפה הם יכולים להיפרע, וגם ההצעה שלך. אם באמת יש נפל כשל בחשבון הנאמנות, למשל, ואפשר לתבוע את הבנק, אז בשלב הבא, בתביעה אחרת, שהיא תביעה כספית, היא לא התביעה, זה הקטנת נזקים יכולה להיות, אבל לא, זה לא משהו שאני יכולה לשקול כשופטת בתיק הזה. נכון, לא, אבל להודעת צד ג' זה צריך ש... זה לא מתאים להודעת צד ג' במקרה הזה, אבל אפשר לתבוע תביעה כספית. כן, עוד שאלה, ונעבור למקרה הבא. מי אחרי הסיפור הזה כבר לא רוצה להיות שופט? כן. סליחה, כן. הוא הלך ובדק,
מה זה שבח שהמדינה דורשת? זה 3,300,000. ובית המשפט העליון פסק שזה תלוי בגדלות העסקה, והוא חויב, הוא ויתר על נכס, והוא שולל בנוסף מקבוצה עוד 1,800,000. מה השאלה? למעשה פה אי צדק משווע, כן? הבן אדם איבד את הנכס שלו, הוא גם תשנה כספים. טוב, אני ממש לא, אני לא מכירה את פסק הדין הזה, יש, נשמע לי שחסרות עובדות ולכן אני לא יכולה להתייחס אל זה, אבל בדיוק, וזה בדיוק הפתיח שלי היה שלפעמים עשיית צדק לצד אחד זה עשיית אי צדק חמור לצד שני, כאשר בעצם זה תוצאה מתבקשת מהמצב המשפטי לעתים. והדוגמה הזאת שנתתי, דוגמה שממחישה את זה אולי יותר מהכל. עכשיו, כדי להתייחס לפסק הדין שאתה הזכרת כרגע, אני צריכה לראות את העובדות. ואחד הדברים שאני מציעה לכם כמשפטנים, שזה הצעה לחיים, זה תמיד להכיר את העובדות לפני שאתם מביעים דעה. מפני שהתמונה העובדתית היא זו שמצמיחה את התמונה המשפטית הרלוונטית. עכשיו אני רוצה לעבור לדוגמה אחרת. אדם קנה דירה, אדם מבוגר קנה דירה, והמוכר הסכים למסור לו את החזקה לפני שהוא שילם את כל הכסף. שזה דבר די נדיר, אני לא יודעת כמה מכם מעורים בשוק הנדלן, אבל כעיקרון בעצם צריך לשלם את הכסף לפני שמקבלים את המפתח. במקרה הזה היה שם איזשהו בסיס של אמון, והוא הסכים לתת את המפתח לפני שהוא קיבל את כל הכסף. והקונה לא שילם את כל הכסף. ישב בדירה ולא שילם את כל הכסף. מצב פשוט, נכון? מגיש תביעה מוכר, מבטל את ההסכם, מבקש פינוי, מאוד פשוט, נכון? אז התביעה הראשונה, אבל אין דברים פשוטים. התביעה הראשונה נגמרה בזה שהמוכר הסכים לתת לקונה ארכה לתשלום ועם פיצוי קטן, שזה גם בסדר, זה הוגן ובסדר ומאזן בין הזכויות של הצדדים. שהוא הפר את ההסכם, אבל הם הסכימו לתת ארכה עם פיצוי, שזה בסדר גמור. הקונה לא עמד גם בארכה. ולא שילם לא את הכסף הנוסף ולא את הפיצוי. פשוט, נכון? צריך לפנות את הדירה והחוזה מבוטל. דעקה, אתם מכירים כבר את הדעקה? דעקה התברר שמבין השלב שהוא התחייב לשלם יותר ותוך פרק זמן מוארך, לבין השלב שהוא באמת היה צריך לשלם, הקונה קיבל אירוע מוחי קשה והפך למשותק וסעודי. אני רואה את הפנים שלכם. א', דברים שרואים מפה לא רואים משם. הקונה, הקונה. איש מבוגר, ערירי, עבר אירוע מוחי קשה, הפך לסעודי. אין לו כסף, אין לו כסף. לפני שאני שואלת אתכם מה אתם אומרים, אין לו כסף, הוא לא עצמאי, הוא סעודי. המשמעות היא שאם אוכפים את ההסכם, הוא ברחוב. כן. הרבה כסף הוא עוד היה חייב. הרבה כסף, סכום שמהווה הפרה יסודית של ההסכם. רגע. כן. ואם היא לא דואגת? אוקיי. לא, הוא כן שילם, הוא שילם חלק, הוא לא שילם הכל. כן.
כן. אוקיי, כן, בבקשה. רק קצת יותר בקול רם, בבקשה. אל תחששי, כן. לא, חוק הגנת הדייר לא חל בעסקה כזאת, זה חד משמעית, כן. אני נורא שמחה שאתם מתרגשים, אבל... כן. היית משאירה אותו בדירה. היית מוצאת את הדרך להשאיר אותו בדירה. אוקיי, אוקיי. תזכרי את התשובה הזאת עוד מעט בדילמה הבאה שאני אציג לכם. כן. יש לכם הערכה לתוחלת החיים, יש לכם... אני מזכירה לכם, אני מזכירה לכם... סליחה? כן, רגע שנייה. אני מזכירה לכם שאני שופטת, ושבשורה האחרונה אני צריכה להכריע. אני חושבת שהם אוהבים, אין בעיה, זה נראה לי... כן, אני כשופטת, אני צריכה לשבת ולהכריע, והכרעה צריכה להיות כעיקרון אחת מהשתיים. וזה אם אין 79 אלף לפי שלבת כמיר וייס, שתמסור לדש. אני צריכה להכריע, והכרעה צריכה להיות או להשאיר אותו, או לפנות אותו. כן. אין. אין כרגע. כן. הזכות הקניינית לא עברה. ולהוציא אותו. אי אפשר להכניס רשויות נוספות לדיון הזה. אי אפשר להכניס רשויות נוספות לדיון הזה, כי כמו שאמרנו קודם, יש הכרעה משפטית, והכרעה משפטית היא רק בין שני הצדדים האלה. אני רואה שהרוב נוטה פה לפנות אותו, אני צודקת? כן. כן, מה, אתה לא סגור על זה, רגע, שנייה. כן. אין שום בעיה. חבר'ה, יש פה מיקרופון, מי שרוצה להעביר אחד לשני, שיהיה מסודר, בלי בלגן, תודה. שאתה בעצם זה שאמר תעזבו אותו, עזבו את הכללים, עזבו את המוסכמות.
תתנו לי, אל תטיפו לי. ואחר כך אתה הולך ותובע להוציא אותו על משהו שאתה בישלת בעצמך. טוב. אוקיי, אז עכשיו אני, לפני שאני אתן תשובה על זה, נעבור לדוגמה הבאה. וכן. לדוגמה הזאת עוד? כן. אני לפי דעתי מתפקדת לפי כמו כל חוזה מסתכלת על זה, לא מסתכלת על זה שזה בן אדם סביבי, כי זה גם מפתח אופציות להתפקדים שהאנשים אחרים ניסים עכשיו ייתנו לסבא שלהם שעוד שנייה גוסס לקנות את הדירה, יעשו איזה עונה, והנה יש לי דירה. זה לא, לא בהכרח, אנשים צריכים להיות באמת מניפולטיביים מאוד ולתכנן את זה ככה. זה, הסיטואציה שנוצרה, היא נוצרה לא באיזה סוג של זדון חמור. היא לא נוצרה בסיטואציה של זדון חמור. כן, אתה רצית עוד לומר משהו? ממה שסיפרת, למה בעצם השופטת במקרה הזה צריכה בכלל להגיע לשיקול של מה יקרה עם מבחינה משפטית, מה יקרה עם המפונה, אם הוא יפונה? למה זאת השאלה שמכריעה בסופת התיק? הרי השופט יכל לקחת את זה... ההערה שלך נכונה, זה ממש, השופט לא צריך לקחת את זה בחשבון ברמה המשפטית, וזה בדיוק מה שאמרתי בפתח דבריי, ו... זה טוב מאוד שאתה מאיר את ההערה הזאת, כי בעצם סוגרת את המעגל. אמרתי שהדילמות האנושיות שהשופט עומד בפניהם, הן לא בהכרח בסיטואציות משפטיות מורכבות. הסיטואציה המשפטית כאן היא סיטואציה מאוד פשוטה, ובזה צדקתם. הסיטואציה האנושית היא סיטואציה מאוד מאוד קשה, שהשאלה עד כמה השופט צריך לקחת אותה בחשבון בהכרעה שלו היא שאלה מצוינת, כשאנחנו יודעים שמבחינה משפטית השופט צריך להכריע על פי הדין. ואני יכולה לומר לכם שהחלקים הכי קשים בעבודת השיפוט בעיניי זה כאשר יש אצל השופט קונפליקט בין הפתרון המשפטי החד משמעי, ואני לא אומר בין הצדק, כי כאן זה לא עשיית אי צדק, אלא בין ההשלכות של התוצאה של ההכרעה שלו, שהמשמעות בתיק ההוא הייתה שהאיש יהיה הומלס. ויכול להיות שימצא לו בטווח מסוים זמן פתרון, בטווח זמן מסוים פתרון, אבל המשמעות היא הומלס, כשיש פה בעצם סוג של כוח עליון שמנע את האפשרות שהוא יקיים את החוזה אחרי שהוא כבר הפר אותו. כי אם זה היה כוח עליון ראשוני בשלב הראשון, זה אולי היה יותר פשוט משפטית, אבל זה כבר היה אחרי הפרה. וכמו שאתם מבינים, זה כבר היה חד משמעי וברור. אבל בואו נעבור רגע לדוגמה הבאה, כי הזמן שלנו הולך ומתקצר. הם לא שמו לב שיש און קיץ פה. כן, אני יודע, נכון. אוקיי. כן, את חייבת? בוער בעצמותייך? כן. ולא, אני לא מצפה שבית משפט, כמו שאמרת קודם, לנו יש דעה על בית המשפט שהיא מהטלוויזיה, מכתבים, מסיקור תקשורתי. אני לא מצפה שלשופט תהיה הכרעה שהיא לא משפטית. משופט אני מצפה כן לעשות מה שהוא אמור לעשות מבחינת החוק. ולפעמים כן, יש החלטות שאתה רואה אנשים גם שעושים פשעים פליליים גם, ואתה מסתכל על העונש ואתה אומר, אבל אין, לא היו ראיות מספיק בתיק, העובדות לא היו, אין מה לעשות. הוא צריך... את החלק הראשון של דברייך הבנתי, את החלק השני פחות. הגישה שלך שעיקוב הדין את ההר, שהשופט צריך להכריע משפטית. כן, כששופט מגיע לתיק, הוא צריך להסתכל על העובדות בתיק, הוא צריך להתייחס למה שקורה בתיק עצמו. ולא להפעיל שיקולי צדק. בטח שכן. ולא להפעיל שיקולי צדק, זה החלק השני של המשוואה. יש פה עניין של שיקולי רגש. לא, אני מדברת על שיקולי צדק, שהם כרוכים ברגש, כן. ואנחנו נעבור לדוגמה הבאה, כי זמננו מתקצר, כן. שהיה
היה מלכתחילה, שנגיד הוא לא היה קונה דירה, בעצם הוא היה באותו מצב, אז כאילו, הוא לא יהיה הומלס על חשבונו? לא, אבל הנתון שקרה זה האירוע המוחי החמור שקרה שהפך אותו לנכה. בואו נעבור הלאה לדוגמה הבאה, נראה איך אתם מתמודדים איתה. בחור, אני אחזור לזה, בחור רוצה לפתוח עסק של ביטוח, רוצה לצאת לקריירה עצמאית של ביטוח, סוכן ביטוח, צריך הון התחלתי, בשביל ההון ההתחלתי הוא צריך ביטחונות. למי פונים? להורים. לבנק, כדי לקבל את המימון. והבנק, כדי לקבל, לתת לו מימון, צריך ביטחונות. למי פונים? להורים. הבחור פונה להורים ומבקש מהם למשכן את הדירה שלהם, דירת המגורים היחידה שלהם, לשם קבלת האשראי מהבנק לעסק. הבחור חיובי, שלא תטעו, לא נוכל, לא רמאי, לא מניפולטור, חיובי. ההורים ממשכנים את דירת המגורים שלהם, והבן מתחיל בעסקי הביטוח שלו, ומצליח מאוד. מצליח מאוד עד נקודת זמן מסוימת, שבה יש שפל כלכלי והוא קורס. הוא קורס כלכלית ובורח לחול. וחברת הביטוח, זה היה, הוא קיבל את ההלוואה מחברת הביטוח, לא מהבנק, רוצה לממש את הנכס. מה שקרה בינתיים, מהרגע שהוא לקח את הכסף ומשכן את דירת ההורים, ועד הרגע שהוא קרס, זה שהאבא נפטר, והאימא בת 86, ניצולת שואה. עכשיו אני פונה אלייך. עכשיו, אין כאן שאלה משפטית. משפטית, חייבים להכריע באופן, ואני חושבת שזה ברור, היא משכנה את הדירה, הוא נשאר חייב, היא צריכה עכשיו לפנות את הדירה, אישה בת 86, זה הרכוש היחיד שיש לה בחיים. גם הבן שלה כבר לא בנמצא, כי הוא ברח לחול, הוא לא עמד ב... לפי המשפט? לא. רגע. יש פה עניין גם של הילד. הוא לא בתיק. הוא לא בתיק. רק שנייה, הוא לא בתיק. יש לי לפניי שני צדדים. יש לי לפניי שני צדדים. יש לי את חברת הביטוח שנתנה כסף, לא החזירו לה את החוב ומגיע לה כסף, אין על זה שאלה, ויש אישה בת 86 ערירית שכל רכושה עלי אדמות משועבד לביטוח. היא ערירית כי היא ערירית כי כן. דווקא פניתי אלייך כי קודם היית מאוד נחרצת בשאלת בבקשה. כן, אבל אני אגיד לך משהו. כן. ומצד שני כזה גם קצת קל לי בכל אופן. מזל שאני לא שופטת, איך אני רואה את זה? אני רואה את זה שמולי עובדת חברת ביטוח, עם כל הכבוד, כיף מאוד עמוק. מול המצד שואה בת 89. אפשר קצת להתגמש פה. לא, זה... זאת אמירה מאוד קשה. אני יודעת שזאת אמירה מאוד קשה. אז אני יכולה להקשות עלייך יותר. ודווקא אני בוחרת בך בגלל שאת היית כל כך נחרצת בגישה שצריך, שאת מצפה משופט, שלא יכניס שיקולים חוץ מהשיקולים המשפטיים, כשהיה ברור לי שהדוגמה הבאה תשנה קצת את דעתך. אז אני אקשה עלייך. נניח שבמקום חברת ביטוח, מי שנתן לו את ההלוואה ומשכן זה חבר שלו. חבר שלו. יותר קשה. אוקיי. כן. מה שאני הייתי עושה במצב הזה, מאחר ומדובר במישהי מאוד, באישה מאוד מבוגרת, ובגלל שכמו שהיא אמרה, מדובר בכיס עמוק, זה... אבל מכוח מה בית המשפט יכול לשקול למי יש כיס יותר עמוק? רק לפי שיקולי צדק. במצב כזה, כן הייתי נותנת פסק דין לטובת חברת הביטוח, אבל עד יום מותה של האישה,
רגע, אני חושבת שההבדל בין המקרה הראשון לשני פה, הבן לקח את ההלוואה, הבן עשה לחוד. במקרה הראשון זה מדובר על אותו בן אדם, שהמצב הזה קרה... למה זה משנה? אני חושבת שיש פה טיפה שוני, האם... ואז מה היית מכריעה? אני עדיין הייתי מכריעה לפי שיקולים, כאילו שצריך פה ודאות ואי אפשר לברוח. כלומר, היית מפנה את האישה? אוקיי. אבל אולי נכון, אולי נכון שלא ייתנו להורים לערוב לילדים שלהם, אולי נכון, זה שאלה, נכון. כלומר, מה שאתה אומר, הכיס העמוק הוא לא רלוונטי בשיקולים המשפטיים. זה מה שאתה אומר. בסדר, אל תחשוש, אני מתרגמת את מה שאתה אומר. כן. אוקיי, עוד שניים ונעבור הלאה. אם היא לא יכולה להצביע על הגלה שמתקלטה או שהלוואה הייתה בצורה זמני, אבל הוא מתעשר ואחרי זה הוא לא יודעים לחסף. או על פגמים בערבות מלכתחילה. אז אין מה לעשות, היא בעל הבית שהפך לדייר, והדייר תמומש, היא תשב על נכס מכוח חוק הגנת הדייר. אין הגנת הדייר. אין הגנת הדייר. למה היא? אין הגנת הדייר. יש בחוזים האלה כתוב מפורשות שאין, כן, שהיא מוותרת על טענות לפי חוק הגנת הדייר. כן. נכון. אם הוא יכול לעשות את זה ומסתמן השופט, ברור שהוא צריך לזלול לשיקולי הצגת, כי אין מישהו אחר שיעשה את זה במקומו. אין עוד מישהו שמכריע בתיקים. זאת אומרת שכל עוד יש לו מפלט לזלול לשיקולי צדק, אם הוא לא ישקול אותם, אז הוא יחטא למטרה שלו, השופט או השופטת תחטא למטרה שלו, כי אין מישהו שישקול שיקולים כאלה במדינה בכלל. עד שהמחוקק ישפיע ויעשה, כבר יהיה מצב חברתי חדש. טוב, אז עכשיו אנחנו נחזור אלייך דווקא, כי הכיוון שלך היה כיוון מצוין. מה שמך? עדי. כאשר, אם הייתי צריכה לשבת ולכתוב את פסק הדין בתיק הזה, הייתי צריכה להכריע, מבחינה משפטית, לא הייתה שום שאלה. חברת הביטוח, כיס עמוק או לא כיס עמוק, זכאית לדירה הזאת, לממש אותה, כי האישה משכנה אותה, ידעה מה היא עושה, והיה ברור שהמשמעות של המשכון זה שאם לא ישולם הכסף על ידי הבן, אז הדירה הזאת תמומש. לא הייתה שום שאלה בזה. ולכן מבחינה משפטית לא הייתה שום שאלה.
אבל שוב, זה אפילו לא, זה, אפשר לקרוא לזה רגש, אפשר לקרוא לזה צדק. ההרגשה של אישה בת 86, ניצולת שואה, שחייה נהרסו לחלוטין, גם הבן שלה ברח, גם היא לבד בעולם, וגם היא צריכה להיזרק בעצם לרחוב ללא כלום, והאמירה שהמדינה צריכה לדאוג לה או שכמותה, אנחנו יודעים שזה לא עובד ככה, המדינה לא דואגת. אני חייבת לומר לכם ש... יש משקל אבל ההחלטות שבהם גם בחייו. נכון, עדיין יש קושי מאוד גדול כשצעירים, ואתם תראו את זה עוד 20 שנה אם תזכרו בהרצאה שלי, תראו שהחיים יותר מורכבים, ויש בהם יותר אפור מאשר השחור והלבן כשאתם צעירים. והתחושה שלי הייתה תחושה מאוד קשה לזרוק אותה לרחוב. וכאן, כן, כאן אני יכולה להגיד שלא נכשלתי, והגעתי... הבאתי אותם להסכמה שבאמת הבעלות של הדירה תעבור לחברת הביטוח, אבל היא תישאר עד 120 בדירה. אם הייתי צריכה לכתוב את פסק הדין, לא הייתי יכולה לכתוב את זה. הייתי צריכה לכתוב שהם זכאים, הייתי יכולה לעשות עיכוב ביצוע לי, חצי שנה, שנה. אבל הם הסכימו להשאיר אותה בדירה. אגב, זה פתרון בשבילה, זה הציל את חייה באותה נקודת זמן. זה לא פתרון אידיאלי, כי אם היא פתאום נזקקת להיות סעודית והיא צריכה... אבל אין מה לעשות, זאת אומרת, יש מקום שהסכין צריכה לחתוך. והם הסכימו, למזלי, זו הייתה חברת ביטוח עם רגש ואנושיות, והם הסכימו, אני לא יודעת, לא עקבתי אחרי זה, שופטים לא עוקבים אחרי זה, כמה שנים אחרי זה חברת הביטוח זכתה בנכס הזה, אבל התוצאה הייתה שהייתה לי הרגשה שנעשה צדק מסוים, עם כל הצדדים, הם זכו בנכס, הם זכו בנכס כי הגיע להם, יש להם אוויר לנשימה לעוד איזשהו פרק זמן, הם לא זקוקים, לא היו להם בעיות, לא הייתה לחברת הביטוח בעיית נזילות. הנכס שלה, היא יכולה לכלול אותו בדוחות הכספיים שלה, והם לא מיירו כל כך, כן. כי ברגע שהייתי קובעת בפסק דין שהמימוש, ברגע שאתה קובע שחברת הביטוח זכאית לממש את, לקבל את הנכס, לממש אותו, למכור אותו, אז אני יכולה כמה חודשים לעכב את זה, אני לא יכולה לעכב את זה לעד, או לעכב את זה, אני לא יכולה גם לעשר שנים, זה לא מקובל, זה לא סביר, יכול להיות שהייתי יכולה להעמיד את זה במבחן איזשהו, וערכת הערעור הייתה נדרשת לזה, אבל כעיקרון ברגע שאני קובעת, אדם זכאי לקבל את פירות זכייתו במיידי, אלא אם כן יש עיכוב. עכשיו, לא הייתה הצדקה משפטית לעכב גם. כדי לעכב צריכה להיות איזושהי הצדקה משפטית. לא הייתה הצדקה משפטית, לא היה שום עילה בדין לעכב את זה. עכשיו, ביקשו ממני לאפשר לכם לשאול שאלות, אז אני אאפשר לכם לשאול שאלות. כן? למרות שהייתה לי עוד דוגמה, עוד סיפור. הסיפור של האירוע המוחי נפטר בסופו של דבר, אחרי שחיי קוצרו בדרך של פשרה, הצלחנו למצוא פתרון שאפשר את השארתו בדירה, על ידי זה שזה... כל המטרה של ההרצאה הזאת, כמו שאני אומרת, זה להראות לכם כמה זה קשה. בעצם העבודה של השופט, וזה לא משהו שזה מקרה אחד או שניים. אין יום שאין דילמה, סוגים שונים של דילמות. יש דילמות אבל שהולכות איתך כל החיים. וכאן הצלחתי במאמצים גדולים, קודם כל מיניתי לו אפוטרופוס לדין, ושלחתי את האפוטרופוס לנסות ולאתר. איזה שהם בני משפחה רחוקים שינסו לסייע. בסופו של דבר גויס הכסף, המוכר ויתר על עוד קצת וגויס הכסף, והקשיש הזה, או כמו שאמר הבחור הצעיר הזה, הזקנה הזאת, אז הקשיש הזה נשאר בדירה, והרגשתי שנעשתה מצווה, שבאמת נעשתה מצווה לכולם, שהיה איזשהו סוג של איזון. כן. במקרים האלה שאת מתארת, אם תופס עורך הדין
על ההכרעה או על ההסכמות? כך, לעורך הדין שמופיע בתיק בבית משפט יש מקום מאוד חשוב ומשקל מאוד חשוב. בשיטת המשפט שלנו, שהיא שיטה אדברסרית, בעצם עורכי הדין הם הנערים שמשחקים לפנינו ואנחנו כשופטים אמורים להיות פסיביים. זה, יש כרסום, ואני מניחה שלמדתם את זה, שיש כרסום מאוד גדול בעקרונות השיטה האדברסרית וביישום שלה כיום. עדיין לעורך הדין יש משמעות מאוד גדולה, קודם כל בדרך ההכנה שלו את התיק. הידע, ההיכרות עם העובדות בתיק, זה דרמטי. ההיכרות של המטריה המשפטית שבה הוא מתנהל, אם זה דיני חוזים או דיני נזיקין, סדרי דין, דיני ראיות, יש לזה משמעות דרמטית. כי בסופו של דבר, כשהשופט הולך הביתה עם התיק וצריך להכריע, אז הוא מכריע רק על סמך מה שנמצא לפניו. הוא לא יכול להכניס את הרגש, הוא לא יכול להכניס שיקולים לבר משפטיים, הוא יכול בטווחים מסוימים, יש גם חוקים שמאפשרים את זה. אגב, הזכרתם, מאוד שמחתי לראות שאתם מכירים את חוק הגנת הדייר, חשבתי שרק הקשישים מכירים את החוק הזה, כי הוא הולך ופס מהעולם בעצם. והשופט בעצם יושב ומסתכל על מה שהוכח בפניו, איזו מערכת עובדתית, איזו תשתית ראייתית הונחה בפניו, בוחן, קובע את התשתית הראייתית, ואומר, אוקיי, היא מצמיחה עילה, היא לא מצמיחה עילה, כל יסודות העילה הוכחו, לא הוכחו, מה הפסיקה אומרת, וזה התפקיד של עורך הדין בעצם לעשות את כל העבודה הזאת. והתפקיד של עורך הדין זה גם להכין את להיות בטוח שהעד שמגיע מטעמו באמת דובר אמת, אבל גם יודע על מה הוא מדבר. ואם הוא מגיש תצהיר מטעמו של עד, אז שהעד יודע על מה הוא חתם, ושלא יהיה במצב שאחרי שלוש שאלות ברור שמי שהכין את התצהיר הזה זה עורך הדין ולא העד. שזה לא פסול שעורך הדין מנסח את התצהיר, אבל זה צריך להיות מבוסס על העובדות שהן בידיעת העד. לכן לעורך הדין יש משקל אדיר בכל התהליך המשפטי, גם באווירה, דרך אגב, גם באווירה, זה פחות ענייני, אבל גם באווירה בבית המשפט יש משמעות מאוד גדולה. יש עורכי דין שחושבים שאם הם יהיו אגרסיביים הם ישיגו תוצאות יותר טובות ללקוחות שלהם. זה לא נכון, זה לא נכון. זה צריך להיות מאוד שקול, מאוד ענייני, מאוד מקצועי, ואז משיגים את התוצאות. כן. יש לי שאלה לגבי התפקיד הנוכחי שלך כנציבת כן. הביקורת על הפרקליטות. כן. אז רציתי לדעת איך בתפקיד הנוכחי כנציבת הביקורת על הפרקליטות את מיישבת את המתח עם פרקליט המדינה שי ניצן, והאם לפעמים את מרגישה שאת תחת מתקפה אישית? הקליניקה שלך בפרקליטות? בשאיפה. סליחה? בשאיפה. שהקליניקה. אז ככה, קודם כל, השאלה שלך מוכיחה את הטעות... כמה חזקה התקשורת. בדיוק. כמה חזקה התקשורת מבחינה זו שאת אמרת נציבת הביקורת על הפרקליטות. ואני לא נציבת הביקורת על הפרקליטות. הנציבת, וכמו שהגדירה אותי ג'ודי, נציבת הביקורת על מערך התביעה ומייצגי המדינה בערכאות, מתוך כלל המבוקרים שלי, שהם כ-3,400 מבוקרים, ממש לא, הפרקליטות כ-1,000. 2,400 מבוקרים נוספים, שזה התביעה המשטרתית, תביעות תעבורה של המשטרה, וכל מי שמייצג את המדינה בערכאות כמוסמכי יועץ ומיופי כוח יועץ, תכנון ובנייה, רישוי עסקים, הגנת הסביבה, כל אלה הם גם מבוקרים שלי. אבל אף אחד בציבור לא יודע את זה,
או כמעט אף אחד לא יודע, ולמה? למה התקשורת? כי היחידים שבעצם נלחמים בביקורת הזאת זה הפרקליטות, והפרקליטות נלחמת בביקורת הזאת דרך התקשורת, ועל ידי המלחמה הזאת בעצם עיצבו אותנו כגוף ביקורת על הפרקליטות, ואותי כנציבת הביקורת על הפרקליטות. ואני חושבת שזה חבל מאוד, זה חבל בכמה מישורים. ראשית, זה חבל ברמה של הפרקליטות, שיש מאבק נגד גוף ביקורת, אבל זה חבל גם מבחינה זו שעל ידי זה שנפתח כזה מאבק בגוף הביקורת, בעצם מוצבנו כגוף ביקורת על הפרקליטות, כש-2,400 או 2,500 מבוקרים נוספים, מעט מאוד אנשים מהציבור יודעים שאנחנו יכולים לתת להם סעד אם הם יפנו אלינו במקרה של עוולות. השאלה השנייה שלך הייתה איך אני מיישבת את חילוקי הדעות או את המתח. זה לא עניין של מתח או חילוקי דעות. אני חושבת שצריכה להיות הכרה והשלמה עם העובדה שמישהו חשב שצריך גוף ביקורת. זה לא אני. אני לא יזמתי את גוף הביקורת. אני באתי למלא סוג של שליחות, להקים, ליישם החלטה קודמת של היועץ המשפטי לממשלה ושרת המשפטים, שחשבו שהגוף הזה הוא גוף נכון, והוא בעצם גוף שהיה סוג של פשרה. כי לפני הקמת הגוף במתכונת הזאת של מסמך עקרונות, היו הצעות חוק של להקים גוף ביקורת בחוק. הפרקליטות מאוד התנגדה לחוק, ואז בעצם היועץ המשפטי והשרה לקחו החלטה שמצד אחד לא יהיה חוק, מצד שני יהיה גוף ביקורת, ובמסגרת מסמך עקרונות קוננו את הגוף הזה, ואני התבקשתי להקים אותו, הקמתי אותו, ואני מאוד, היום ברור לי גם שהוא מאוד חשוב ומאוד חיוני. הם מיד נגיע לזה. עכשיו, מה שקרה זה שהפרקליטות באמת יצאה למאבק נגד גוף הביקורת, ואחרי שנה והיה שיתוף פעולה חלקי, שלא לומר חוסר שיתוף פעולה מלא בתחומים מסוימים, ועל פי מסמך העקרונות היה סעיף 7. סעיף 7 אמר שבתום שנה לפעילות הנציבות אפשר יהיה לבחון את הפעילות לפי המתווה. כשלאורך כל השנה הזאת הטענה היחידה של ארגון הפרקליטים הייתה שההתנגדות היא לתלונות הפרטניות. אין להם שום בעיה עם הביקורת המערכתית, רק התלונות הפרטניות. על זה היה המאבק, והם הסתמכו על צוות 8 שמונה במשרד המשפטים וקבע שצריך ביקורת וצריכה להיות ביקורת מערכתית וצריכה להיות גם ביקורת פרטנית, אבל רק בדברים ספציפיים. היה שם כל הוויכוח, כל המאבק התמצא בתת סעיף אחד ממסמך העקרונות. מה שקרה זה שמונה השופט גולדברג לפי אותו סעיף 7, כשבעצם המטרה של ארגון הפרקליטים הייתה שהוא יגיע למסקנה שאין צורך בתלונות הפרטניות ואין בעיה עם הביקורת המערכתית. וכמו כל דבר במדינה שלנו, הייתה הפתעה גדולה, וההפתעה הייתה ששופט גולדברג קבע שצריך תלונות פרטניות, צריך אותם בחוק, שזה מה שהייתה, הם התנגדו מלכתחילה, ושגם היועץ המשפטי לממשלה צריך להיות כפוף לתלונות הפרטניות האלה. משהו קבע, החלק השני, זה משהו שלא היה מלכתחילה שנוי במחלוקת, זה שהביקורת המערכתית שגם צריכה להיות, וצריכה להיות בנפרד, אבל היא צריכה להיות בנפרד גם מהנציבות, היא צריכה להיות בתוך גוף ביקורת פנים, אבל חדש. זאת אומרת, להקים גוף ביקורת פנים חדש לביקורת המערכתית, במסגרת חוק ביקורת פנים, וחקיקה לגבי התלונות הפרטניות. וזה מה שהולך, זה הכיוון שהולך להיות עכשיו. תלונות פרטניות זה אם את נתקלת במצב שהפרקליטות או תובע עירוני או תובע תעבורה או סתם תביעה משטרתית מתנהלת בצורה לא ראויה לדעתך, את יכולה לפנות אלינו בתלונה, לא תוך כדי הליך תלוי ועומד, ואנחנו גם לא מתערבים בשיקול דעת. אבל ההתנהלות, השקיפות, היעילות, האתיקה, ההתנהלות הכוללת, זה דברים שאנחנו יכולים לבחון. כל בן אדם. על זה היה המאבק. המאבק הזה הוכרע בזה שהלילה, ב-5 בבוקר,
עבר בקריאה ראשונה, עברו שני חוקים בקריאה ראשונה בכנסת, האחד שבעצם מיישם את גולדברג, ושני שלא מיישם את גולדברג, ושומר על הגוף כמו שהוא, ואנחנו נראה ב... אני מניחה בחודשים הקרובים, או בשנים הקרובות, או בשבועות הקרובים, לאיזה כיוון זה הולך. עכשיו, ברגע שתהיה שלמה עם הצורך בגוף ביקורת, ברגע שתהיה שלמה של הצורך בגוף ביקורת, שביקורת, וזה המקום שממנו אני באה, וזה מאוד חשוב. אני לא באה לערוף ראשים. אני באה, אני 24 שנים הייתי במערכת, אני באה ממקום ממלכתי, לא ממקום של להוריד למישהו את הראש, לתקן, מקום שצריך לתקן. אני חושבת שכולנו נצא נזכרים. לא לקלקל מקום שלא צריך להתערב. זאת הגישה שלי. לכן גם אימצנו לעצמנו ביקורת בונה אמון. הביקורת בונה אמון אומרת שהיא בונה מבפנים מתקנת את הכשלים, ואז גם בונה מבחוץ את אמון הציבור במערכות האלה. שזה לא סוד שהאמון נפגע במערכות אכיפת החוק. ואני ראיתי את עצמי חלק מהסיוע לבניית האמון מחדש, לשיפור האמון. לכן צריך ביקורת. כדי לראות גם וגם בעניין הזה, כדי לראות שאם משהו, חרגתי מהזמן, אני רואה שאני כבר בלחץ. ולכן זה משהו, למשל הביקורת הייתה יכולה לסייע גם בעניין הזה. כי אם אין ממש בטענות, הביקורת יכולה להציף את זה שאין ממש בטענות. ואם יש ממש, אז צריך לטפל בזה טיפול שורש. וכך הייתה צריכה להיות התייחסות, כך אני חשבתי. אגב, אני ליוויתי את התהליך של חוק נציבות תלונות הציבור על השופטים. תראו לעצמכם כמה היה קשה לשופטים לקבל את זה, שיש נציב שבוחן את ההתנהלות שלהם, כי שופטים זה עם מאוד מאוד עצמאי. היום אפשר לומר שהוא שיפר, לשופטים יש טענות אליו. גם לקודמו וגם לנוכחים, חושבים שהוא יותר מדי קשוח, אבל בשורה האחרונה אין ספק שזה עשה שינוי. כן. משהו במערכת אכיפת החוק. קודם כל, אני פתחתי ואמרתי, לא התייחסתי באותו שלב לנושא הביקורתיות, אמרתי שבעצם הציבור מגבש את דעתו על סמך מה שמטווח לו על ידי התקשורת, כי זאת המציאות, זאת עובדת חיים, אין מה לעשות. אתם לא, הציבור לא נמצא בבתי המשפט יום יום, ומה שהוא יודע זה רק מה שמפורסם לו על ידי התקשורת, דרך עיניו של הכתב. זאת עובדת חיים, זאת נקודת המוצא. גם הסדרות שעכשיו ישנן, הן דרך עיניים של מי שיוצר אותם, כמובן, אני יוצא מנקודת הנחה שמשתדלים להיות אובייקטיביים ככל האפשר.
אז זה לא שיש לי ביקורת, זאת עובדת חיים, אני יכולה להסכים, אני יכולה לא להסכים. אני חושבת שהציבור לא מודע עד כמה ההכרעה של השופט מורכבת מכל כך הרבה דברים, והקלות באמת של לשבת ביום שישי ולהגיד הייתי מכריע ככה והייתי מכריע אחרת, ואם היו לי עוד שעתיים הייתי נותנת לכם דוגמאות על אבא שעשה מעשים מגונים בבנות שלו במשך שנים, ובשלב הטיעון לעונש הבנות באו ו... ואם הייתי עוצרת כאן והייתי אומרת לכם תגידו מה העונש, הייתם פחות או יותר שולחים ואו שולחות אותו למאסר עולם, ובשלב הטיעון לעונש הבנות באו, הבנות והאימא באו והתחננו שלתת לו עונש של עבודות שירות או עונש קל כדי, בגלל שאחרת לא תהיה פרנסה למשפחה. הדילמות האלה מלוות את השופט כל יום, כל היום, בכל תחומי המשפט. אני חושבת שהציבור לא מכיר את זה, כי הציבור לא יכול להכיר, הוא לא יכול להתעמק. עכשיו, להגיד לך אם המערכות עובדות נכון או לא עובדות נכון, זה יהיה לא אחראי מצידי כרגע. למה? מפני שכדי שאני אומר, אם אני למשל לא שייכת לאלה שיודעים אם זדורוב אשם או זכאי, לא שייכת. בעלי בטוח שהוא יודע אם הוא זכאי או אשם, יש לו קצת פחות מידע מאשר לי, אבל הוא יודע אם הוא זכאי או אשם, כי אני משוכנעת שגם פה, כן, כל אחד בציבור מגבש דעה בלי התשתית העובדתית. אני לא יודעת אם הוא זכאי או אשם. אני יכולה להגיד לך שאם אני אבדוק את התיק, אני יכולה לראות אם היה לו משפט הוגן, והאם לא נפלו כשלים במשפט, בתהליך של המשפט, באופן שהיה צריך להוציא אותו זכאי רק בגלל הדברים האלה. עכשיו, אני גם מסכימה איתך שיש ריבוי מקרים לאחרונה, יש איזושהי... כן, לא, אבל בחודשים האחרונים יש ריבוי מקרים שמוצפים, שהסך הכל המצטבר נותן תחושה בציבור שיש בעיה קשה. אני לא קופצת למסקנות כאלה, אני מהירה כמבקרת כרגע, כמבקרת, אני מהירה בזרקור נקודה אחת, אותה אני בודקת לעומק ואני אומרת כאן יש בעיה. ואני נזהרת מלחטוא את החטא שאני מזהירה אתכם מפניו, שלא לקפוץ למסקנות בלי התשתית העובדתית. עכשיו יכול להיות שיש בעיה, אבל אני חושבת שאף אחד מאיתנו, מכם, אני אולי יודעת יותר ואולי אני לא משתפת אתכם, אבל אף אחד מכם לא יכול לדעת כרגע אם באמת יש בעיה או שזה צבר של מקרים, מקרי. כן. באותו עניין של תקשורת, ההשפעה של תקשורת, אני חושב שאנחנו מדברים על תקשורת שהיא מאוד מאוד טוב, נראה לי שלא תהיה לברירה אלא לבוא עוד פעם. א', הם מאוד חכמים, השאלות מצוינות, אבל כל שאלה שנשאלת פותחת בעצם פתח גדול. אני אגיד לך בשלוש מילים. שופט לא אמור להתרשם, ולא אמור. אני חושבת שאם מישהו יבוא ויגיד לכם שזה לא משפיע עליו, ולו בצורה התת מודעת, הוא לא יודע על מה הוא מדבר. אני חושבת שנפש האדם ומוח האדם הם מורכבים. אף אחד מאיתנו לא יכול לדעת מה משפיע עליו בצורה תת מודעת. בוא נאמר, בצורה מודעת אתה מגיע לכתוב פסק דין, אתה מנקה את הכל, אתה לא יודע, כל אחד בא עם האני מאמין שלו, עם זיכרונות הילדות שלו. אני לא חושבת שאפשר לומר בצורה אמיתית וחדה ששופט הוא סופרמן שיכול לנטרל את עצמו. לוקחים, הוא בשר ודם, וזה באמת כבר נושא לפגישה נוספת. כן. הרבה יותר גבוהים מסטודנטים מקבילים שאינם חרדים,
ובפועל לא קיבלו אפילו חרדי אחד בשנה, השנה הקודמת, קיבלו מהקמפוס החרדי. לא שאלה טובה, אני לא הולכת לענות אליה. תראה, אז בוא אני אגיד לך, יש לי כמה דברים ל... יש לי כמה דרכים לענות לך, אבל יש לי כמה דרכים לענות לך. הדרך הראשונה, וזו הדרך שאני מייעצת לכם לכל אורך הדרך, היא קודם לבדוק את העובדות, ולכן מחר שאני לא יודעת את העובדות, אני לא אתייחס. ואני לא יכולה לבדוק. לא, אני לא יודעת מה העובדות. תודה רבה, אתם מקסימים.